הראשי, כן, עכשיו זו ההפעלה. שימו לב לתזמון כאן של ה... לכל מיני מסילה יש מסילה ראשונה היא רנדומלית. יש טוב. הכפתור הלבן הוא מסיט את השסתום הלבן, הוא לוקח את הכדור, מפעיל אותו למסילה. זה תיבות התעודה של התופים. ואלה מקוילים, פחות או יותר. עכשיו, הפדלים מסובבים את הקונוסים. הקונוסים מפעילים את החישוקים. וההסתה של ההגה מסיטה את הקונוסים. ואז יש לנו דיפרנציאל.